مخي ما باين، لازم نعمل خطوط. يسترك برا علي عندنا بيراموت كوشي شي يعني ودي اشي راكت يقول لي عبينو انت جي شام جي يا يا ريح ان كيرين اور احيرت بعشرات كيلومتر من شبيب ها زي ما سمع عيرة برتوف أخوار السيلي ‫50 קילומטר דרום-מזרחית ללה, ‫שזה היה בערך הבירה של המקום הזה. צרו, צרו מירירי, צו ריקי, צו מורירי, צו מורירי. עכשיו תקלטים, אם אנחנו אצל יאסר, רק בצד השני, מסתכלים על זריחת הירח, שדר, שדר. זה אומר, אז נראה יותר גבוה, למה? כי אנחנו יותר קרובים, שדר, ש... זה קורה, מה קוראים אותו? 4,000 מטר גובה. עכשיו, מרימים את עצמנו, 4,000 מטר מעלה. ונהר ההינדוס זורם לרבה, שכשוך מים אחר. אז זהו, אסתר כפרות. יש לך אח דביל. יש לך אח דביל. מה לעשות עכשיו? שיטה כבר עליך.